פרק כ"א. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצאה אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה, וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. וכי ימכור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים. אם רעה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה והפדה, לעם נוכרי לא ימשול למוכרה בבגדו בה. ואם לבנו יעדנה, כמשפט הבנות יעשה לה. אם אחרת ייקח לו, שארה כסותה ועונתה לא יגרע. ואם 3 אלה לא יעשה לה, ויצאה חינם אין כסף. מכה איש ומת, מות יומת. ואשר לא צדה, והאלוהים אינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. וכי יזיד איש על רעהו להורגו ועורמה, מעם מזבחי תיקחנו למות. ומכה אביו ואמו, מות יומת. וגונב איש ומחרו, ונמצא בידו, מות יומת. ומקלל אביו ואמו, מות יומת. וכי יריבון אנשים, והיכה איש את רעהו באבן או באגרוף, ולא ימות ונפל למשכב, אם יקום והתהלך בחוץ על משענתו, וניקה המכה, רק שבטו ייתן, ורפו ירפא. וכי יכה איש את עבדו או את אמתו בשבט, ומת תחת ידו, נקום ינקם. אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם, כי חספו הוא. וכי ינצו אנשים, ונגפו אישה הרע, ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון, ענוש יענש, כאשר ישית עליו בעל האישה, ונתן בפלילים. ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, כבייה תחת כבייה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי יכה איש את עין עבדו או את עין אמתו ושיחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן אמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. וכי ייגח שור את איש או את אישה ומת, סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול שלשום, והועד בבעליו ולא ישמרנו, והמית איש או אישה, השור יסקל, וגם בעליו יומת. אם כופר יושת עליו, ונתן פדיון נפשו, ככל אשר יושת עליו. או בן ייגח, או בת ייגח, כמשפט הזה יעשה לו. אם עבד ייגח השור, או אמה, כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו, והשור יסקל. וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור ולא יחסנו, ונפל שמה שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. וכי יגוף שור איש את שור רעהו, ומת, ומכרו את השור החי, וחצו את כספו, וגם את המת יחצון. או נודע, כי שור נגח הוא מתמול שלשום,
ולא ישמרנו בעליו, שלם ישלם שור תחת השור, והמת יהיה לו. כי יגנוב איש שור עושה, וטבחו או מחרו, 5 בקר ישלם תחת השור, ו4 צאן תחת השה. פרק כ"ב. אם במחתרת יימצא הגנב והוכה ומת, אין לו דמים. אם זרחה השמש עליו, דמים לו. שלם ישלם, אם אין לו, ונמכר בגנבתו. אם תימצא בידו הגנבה משור עד חמור עד שא חיים, 2 ישלם. כי יבער איש שדה או חרם, ושילח את בעירו, וביער בשדה אחר, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם. כי תצא אש ומצאה קוצים, ונאכל גדיש או הקמה או השדה, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. כי ייתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור, וגונב מבית האיש. אם יימצא הגנב, ישלם 2. אם לא יימצא הגנב, ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על שלמה, על כל אבדה, אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיעון אלוהים, ישלם 2 לרעהו. כי ייתן איש אל רעהו חמור או שור או שא, וכל בהמה לשמור, ומת או נשבר או נשבע, אין רואה, שבועת אדוני תהיה בין שניהם, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, ולקח בעליו ולא ישלם. ואם גנוב יגנב מעמו, ישלם לבעליו. אם טרוף יטרף, יביאהו עד, הטרפה לא ישלם. וכי ישאל איש מעם רעהו, ונשבר או מת, בעליו אין עמו, שלם ישלם. אם בעליו עמו לא ישלם, אם שכיר הוא, בא בשכרו. וכי יפתה איש בתולה, אשר לא אורסה, ושכב עמה, מהור ימהרנה לו לאישה. אם מאן ימאן אביה לתיתה לו, כסף ישקול כמוהר הבתולות. מכשפה לא תחיה, כל שוכב עם בהמה מות יומת. זובח לאלוהים, יחורם בלתי לאדוני לבדו, וגר לא תונה ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. כל אלמנה ויתום לא תענון, אם ענה תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אלי, שמוע אשמע צעקתו. וחרה אפי, והרגתי אתכם בחרב, והיו נשיכם אלמנות, ובניכם יתומים. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תשימון עליו נשך. אם חבול תחבול, שלמת רעך עד בו השמש תשיבנו לו. כי היא כסותו לבדה, היא סמלתו לעורו, במה ישכב, והיה כי יצעק אלי, ושמעתי כי חנון אני. אלוהים לא תקלל, ונשי בעמך לא תאור, מלאתך ודמעך לא תאחר, בקורבניך תיתן לי. כן תעשה לשורך לצונך, 7 ימים יהיה עם אמו, ביום השמיני תיתנו לי. ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. פרק כ"ג. לא תישא שם עכשיו, אל תש את ידך עם רשע להיות עת חמס. לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולא תענה על ריב לנטות, אחרי רבים להטות. ודל לא תהדר בריבו. כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השב תשיבנו לו. כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. לא תטה משפט אביונך בריבו. מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרוג.
כי לא אצדיק רשע. ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים, ויסלף דברי צדיקים. וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. 6 שנים תזרע את ארצך, ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה, ונטשת, ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה, כן תעשה לכרמך לזיתך. 6 ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך, וינפש בין אמתך והגר. ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא יישמע על פיך. 3 רגלים תחוג לי בשנה, את חג המצות תשמור, 7 ימים תאכל מצות, כאשר ציוותיך למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים, ולא יראו פני רקם. וחג הקציר ביקורי מעשיך, אשר תזרע בשדה, וחג האסיף בצאת השנה, באוספך את מעשיך מן השדה. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון אדוני. לא תזבח על חמץ דם זבחי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך בדרך, ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. הישמר מפניו ושמע בקולו, אל תמר בו, כי לא יישא לפשעכם, כי שמי בקרבו. כי אם שמוע תשמע בקולו, ועשית כל אשר אדבר, ואייבתי את אויביך, וצרתי את צורריך. כי ילך מלאכי לפניך, והביאך אל האמורי והחיתי, והפריזי והכנעני, החיבי והיבוסי, והכחתיו. לא תשתחווה לאלוהיהם, ולא תעבדם, ולא תעשה כמעשיהם, כי הרס תהרסם, ושבר תשבר מצבותיהם. ועבדתם את אדוני אלוהיכם, וברך את לחמך ואת ממך, והסיר אותי מחלה מקרבך. לא תהיה משקלה ועקרה בארצך, את מספר ימיך אמלא, את אמתי אשלח לפניך, והמותי את כל העם אשר תבוא בהם, ונתתי את כל אויביך אליך עורף, ושלחתי את הצרעה לפניך, וגרשה את החיבי, את הכנעני, ואת החיתי מלפניך. לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, פן תהיה הארץ שממה, ורבה עליך חיית השדה. מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ, ושתי את גבולך מים סוף ועד ים פלישתים, וממדבר עד הנהר, כי אתן בידכם את יושבי הארץ, וגרשתמו מפניך. לא תכרות להם, ולאלוהיהם ברית. לא ישבו בארצך, פן יחתיו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. פרק כ"ד. ואל משה אמר, עלה אל אדוני אתה ואהרון נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל אדוני, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי אדוני, ואת כל המשפטים. ויען כל העם כל אחד ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר אדוני נעשה. ויכתוב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, 12 מצבה ל12 שבטי ישראל. וישלח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים לאדוני פרים.
ויקח משה חצי הדם, וישם באגנות וחצי הדם, זרק על המזבח. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת אדוני עמכם, על כל הדברים האלה. ויעל משה ואהרון נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל, ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמים לטוהר. ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים, ויאכלו וישתו. ויאמר אדוני אל משה, עלה אלי ההרה, והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה והמצווה, אשר כתבתי להורותם. ויקום משה, והושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה, עד אשר נשוב עליכם. והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש עליהם. ויעל משה אל ההר, ויכס הענן את ההר. וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויכסהו הענן 6 ימים. ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. ומראה כבוד אדוני כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן, ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו40 לילה.